הנה הם שחקני שתי הקבוצות מתייצבים להם כבר במרכז המגרש, שופטי המשחק עם חולצות שכל כולן הוקרה ואיחולי החלמה מהירה. יש לנו את הרוס בשער, רביעה אחורית לסאנו, אוואני, חטב ותמם בקישור שלושה, לזר ויהו בקישור סדריק, פרדה ואלטמן, ובחלק קדמי שלושה קפטה. יצאנו לדרך, ליגת 1-0, מחזור תשיעי, שתי האחרונות בטבלה, נמסמך אשדודה מארחת במקום ה-13, 6 נקודות. יצאנו לדרך, ליגת 1-0, מחזור תשיעי, שתי האחרונות בטבלה, נמסמך אשדודה מארחת במקום ה-13, 6 נקודות. אהוב וזכור בירושלים, הוא מספר 70 שנגע עכשיו בכדור, ג'ורדן בוטקה. מספרים נהדרים בשנה שעברה, די, ניסיון אשדודי ראשון, עם כדור שולה לרחבה, אברג'יל כמעט מגיע, פיבן מצליח להרחיק, ועכשיו בוטקה מהאוויר! מעל המשקוף, ג'ורדן בוטקה. נבלה אצל פיבן. עכשיו סדריק דו. נפנף את מוצ'ה ונותן את הכדור לדאון. עכשיו יאו, עוד כדור שמאלה לרויזמן, שוב מוזה סאנו, אלטמן. נסה להגביע, עכשיו אף אחד, תמר נסה להרחיק. אתה רואה שעכשיו אחרי הדקה הראשונה של המשחק, אתה רואה משחק מאוזן לגמרי. קפיטה עכשיו, עושה שם את הסיבוב על סבן, זהו סדריק כמובן, קפיטה פותח לו קדימה. עדיין סדריק דון מנסה למצוא את ילד דאון, הכדור חזק מדי. גלאזר ודאון. שלושה שערים בעונה שעברה בהפועל ירושלים, ולא מעט רגעים נהדרים של דריבלים מופלאים. אשדוד, עם מוצ'ה שנופל שם ממש על סף הרחבה, ברמן קרובה אומרת להמשיך. עכשיו פרדה מצליח לחלץ, ואולי כאן נראה התקפה מהירה של הפועל ירושלים, מפרדה שנותן את הכדור לקפיטה. רויזמן ודאון שם, קפיטה מניף את רגל שמאל, נבלם אצל ביידה, ועכשיו דון בועט החוצה. עוד פעם, ביתה לא אחראית, מבחינה הגנתית עושה את זה טוב. לכן אנחנו לא רואים שערים עד עכשיו. אז אולי עם כדור העומק. וזה מצב מעולה לאשדוד, רועי לוי עם הביתה, יחד עם זסנו, התקפה נהדרת. כן, אחי. ונדב זמיר לוקח כאן שער. הוא הולכת גבוה. אז אולי קודם כל, לזסנו, מוריד כן. בנגיעה מצוין. עיבוד כדור של אשדוד, קפיטה עכשיו יכול למהר, ולמצוא את ההגנה של אשדוד לא מוכנה, קפיטה חותך למרכז, עדיין קפיטה, סדריק דון מגביע, אלטמן מפספס עם הראש, לא נגמר, ועכשיו הוואני מרחיק, הפועל ירושלים, גם היא מגיעה למצב טוב. עדיין, כדור טוב של אזולאי, לרועי לוי, בוטקה, מצרף את תמם, נסה לעבור את יאו. סיום במחצית הראשונה, שלמה, הנה מיד תסכם, 0-0 בין הפועל ירושלים לאשדוד, משקף, לא מרשים. ה-0-0 משקף בהחלט, שאתה מסתכל על ההתקפות של שני הקבוצות האלה, אז אתה יכול לספור על כף יד אחד את מספר ההתקפות של שני הקבוצות עשו היום במשחק. מתייחס אל התקופה האחרונה הסבירה שלהם, ביחס ל... בינתיים רויזמן עם הגבהה עמוקה מדי לעברו של דן, הראש לוקח ללא קושי. בגלל הפתיחה האיומה, אני דווקא מאוד מפרגן על העידן הנוכחי. כן, נכון, בסדר, אבל תשמע, זה... אתה פה אווירה גם לפי דעתי. נגיד, ניתן קרדיט לברמן שהייתה מאוד מאוד קרובה, עכשיו סדריק דון. עד עכשיו לא השפיעה במיוחד על המשחק, שום דבר. לגמרי, עבירה לסדריק דון, אולי תמם פוגע בו. נקבל גם כרטיס צהוב ראשון הערב. חובת מי מן הקבוצות, תמם. כמו שאמרת שהמיקום שלהם בטבלה, אתה רואה, משתקף על המגרש. על המגרש. אין לנו שום הפתעות, ואני לא מצפה להרבה מאוד שערים, אבל גם שער אחד או שניים זה גם נכבד מאוד, שקבוצה אחת מפקיעה 5 שערים, בשנייה 6 שערים, בשמונה, 9 משחקים. עם המשחק של היום זה... בצורה די מקרית, הפועל ירושלים מקבל את קרן, רויזמן ממהר, כדור עובר דרך כולם. לא השתלט טוב קפיטה, זה חוזר לפיבן.
קפיטה, ועכשיו דאון נבלם פעם אחת, וזו ההזדמנות של כל שחקני הפועל חיפה מפספסים, ורויזמן משישה מטר, שער חשוף, בועט החוצה. זה כמו שאמרת, זו הייתה ההזדמנות הטובה ביותר של הפועל ירושלים עד עכשיו. כל זה התחיל מקרן מקרית, אבל עכשיו אשדוד מהצד השני עם רועי לוי, רואה את בוטקה מצטרף, אבל רועי לוי הולך לבד, עכשיו מצרף את בוטקה, זו ההזדמנות, וזה בפנים! 1-0 אשדוד! רביד אברג'יל, מקרוב, מעלה את אשדוד ליתרון, רגע אחרי ההחמצה הגדולה של הפועל ירושלים, בצד האחד, אשדוד. מענישה בצד השני במלואו, קודם כל רועי לוי עם השתלטות נהדרת וכדור טוב לבוטקה, וזה רגע המסירה לאברג'יל, ונראה שיש רגע המסירה, תלוי מתי בודקים את המסירה, זה נראה כמו נבדל קטנצ'יק, אבל הזווית שלנו לא טובה. הצוות עבר יבדוק את האירוע בכל מקרה. נכון לעכשיו יש שער שלישי העונה של אברג'יל, והילד הזה מביא פרנסה לאשדוד. עדיפה לא טובה של זמיר, רבי נגע בכדור, אבל הוא לא הצליח להדוף אותו. שער חוקי למיידרין. בואו נראה עכשיו את אשדוד מחפשת את השני עם רועי לוי אל הידיים של זמיר. יאו, מגביע את הקרן, ארוש יוצא, הגנה מפקששת, ומי יכבוש? אף אחד. עוד הכדור מטייל שם, זה באמת לא יאמן. לשער שלו, מספרים שלו באמת מרשימים. שים לב, רביד אברג'יל שלמה בשלוט... וואו. אין שריקה. אני נתנה להמשיך, הוא דחה בשני ידיים, הוא דחה. בגלל זה. ואופק נדיר, מגן שמאלי, מחליף את גרצ'קי. אלטמן. פרדה. זועבי. מחזיר לפרדה בתוך הרחבה, יש פה פנדל. כדור עונשין מ-11 מטר, לזכותה של הפועל ירושלים. עינה ופרדה מוכשל. אריאל ארוש לא עמד בפני אתגרים רבים היום. זה המבחן שלו. דאון מולו. ילד דאון, אל הכדור, נבלם, לא יאמן, איזה פנדל אומלל, אריאל ארוש מציל את אשדוד, 0 אשדוד, ילד דאון עם פנדל מביש. שחקן זר. איך הוא ניגש לכדור? חוסר אחריות, שחקן זר. פעולות טובות על האגף, למה לא להוציא אותו שהוא לא עשה כלום? בנוסף לכל, הוא נותן לו לבוא פנדל, שהוא גם מחמיץ את הפנדל. בינתיים, פרדה עם הכדור, קדימה, חטב מצליח להרחיק. יאו, לזועבי. שלושה עליו, מצליח להעביר את זה טוב לפרדה. ועכשיו הניסיון של אופק נדיר מעל המשקוף, התקפה יפה של הפועל ירושלים. על הכדור של ירידת ליגה במרץ. כמובן זה לא יישאר כך, דברים קצת יתיישרו, אבל זה באמת גם יהיה פער משמעותי מהקו האדום כבר של יותר משני משחקים, או לפחות שני משחקים. אבל יש פה עוד 10 דקות והכל יכול ללכת לכל כיוון. בינתיים ממתה, כל הדרך ממתה, איזה שער! 2-0, אבן עזר ממתה, גול של חלוץ אמיתי! כדור, כדרר, עבר אחד, עבר שניים. תראו באיזה קלות מהתל שם בגלאזר, כל הדרך, איזו רכות הגנתית, פס אלגנטי לפינה, ממתה בשער, יפהפה, אשדוד קרובה קרובה לניצחון גדול. תגיד לי, יש מצב שזיו אריה מבקש להשתחרר מהתפקיד? שאלה טובה, קשה לי להם. קשה לך להאמין? תשמע, פיתורים של מאמנים נראה לי בתפיסה, לא כל באמת, גול אדיר של ממתה. גלעד שחר, הפעם מחליף האתרי, עכשיו בתוך הרחבה, מוציא את הרוחב וממתה כמעט עם השני שלו, אבל הנה בוטקה מגיע, עידן דהן הכי גרע. ירושלים תנסה למהר, אבל לא משתלט טוב על הכדור. דרה עולה ליתרון. על הפועל פתח תקווה, דקות אחרונות שם, תמיר גלאזר
עם השאר, כן. שם את המרגנזר עוסק בשאר. בדיוק, פה לעמית הלך פחות. עכשיו ממתה ינסה להוציא את אשדוד להתקפה, אבל ירידה טובה אל הדשא. כולם מסתכלים על ספיר ברמן, שמכניסה את המשוקית לפה, ונועלת את המשחק. ומסמך אשדוד ממשיכה את התקופה הנהדרת שלה, ומסדרת לעצמה ניצחון גדול, ומשחק רביעי ללא הפסד. מנגד, הפועל ירושלים, עם הפסד רביעי ברציפות מאז המלחמה, ומאזן